בוקר טוב, אכלתי ארוחת בוקר. בחוץ גשום, ככה זה בתאילנד. בפוקט אומרים שכל יום זה הולך וחוזר לסירוגין הגשר. תראו את הים, למרות הגשם. לא נראה שיש פה צונמי. דרך אגב, המקום הזה היה מהמקומות של הצונמי, שממש נהרס ובנו אותו מחדש. שימו לב לכבלים של הטלפוניה. מה שמאחד את כל מדינות המזרח, כולם עובדים ככה, נקרא משהו, יש נתק, שמים עוד כבל חדש. אתה לא יודע פה מימינך ומשמאלך. עדיף להם לשים חדש מאשר לתקן את הקיים. מטורף.